כל כך רצינו שהוא יבוא אלינו. ביקשנו, התחננו, ידענו שהוא הולך לכל האסירים, לכל בתי הסוהר של הגברים, של החברים שלנו, ושמענו עליו כל כך הרבה. הוא היה בשבילנו אגדה, ואמרנו, מתי האגדה הזאת תהיה מציאות? לכן יום אחד מודיעים לנו שלמחרת מגיע רב אריה לבקר אותנו. אנחנו התכוננו למפגש הזה עם הרבי כמו שמישהו הולך להיפגש עם אהוב ליבו, כמו קלות שרוצות לפגוש את החתן שלהם. התקשטנו. מה זה התקשטנו? הרי לא היה לנו בגדים אזרחיים. לבשנו את בגדי בית הסוהר. אבל פה שמנו פרח, ופה שמנו סרט, ופשוט הפכנו את הבגד האפור לבגד של קלה. אנחנו כבר מיום חמישי התחלנו לעשות ההכנות לקראת הביקור של הרבי. מה ההכנות? היינו מחפשים את החולצה ואת המכנסיים, ואחר כך מרטיבים אותה ומגהצים אותה בין הבורשים, וכולם הייתה חרדת קודש, וזה לא משנה מי זה, גנבים, רוצחים, אנשים מהעולם התחתון, אסירים פוליטיים, חילונים, שבזו לאנשי דת, כל שבת באו להתפלל, לפחות ללחוץ את ידו של הרבי היקר הזה.